אווירים מוכנים להמראה על המסלול. שלישי השלי, אנחנו... F-18, שים עלינו עין, בסדר? אתה רואה אותנו? חיובי, אני ממש על שעה 7-8 שלכם, די קרוב. אוקיי, קיבלנו. רואה אותו. יש עוד מקבט שלם של שלקות, וואה. כן, כן, הולכים עליו עכשיו, יש פיג עכשיו בדרך אליה. אופה. בואו נראה. הנה, אני רואה את זה בא. וואו! פיל מערכות נשק במטוף. לא, לא יופי אבי, יופי השני. איי. מאוד קצת. אנחנו נתחיל. אין. יש להם 4 רובים. כל אחד מהם 4 רובים, יש 16 רובים בטוטל. יואו, מה הוא עושה F-15 הזה? משוגע. אני לא מאמין, איזה יופי. או, אכל אותה. איי, איי, איי. עכשיו תנחית את זה. רגע, עכשיו תנחית את זה. אני אומר לך, צלש, אני נותן. אמיר, לפחות תתרסק עליהם. רגע, אמיר, אתה יכול להנחית את הדבר הזה, לא שלחו המנועים. נחית אותו פה על הדשא. שלחו המנועים, יאה. איפה המטרה? רגע, איפה השדה הזה? עכשיו הזמן למחות באתר, עכשיו שאין מנועים. קיבלתי את המנוע, לא נכון. ליד מוצדיק 2. זה הזמן להגיד... left engine fire. אתה עכשיו מדליק את המנוע? זה מה שאני שומע, IPU? כן. קיבלתי את הלא נכון. אתה צריך לוודא שהתרוטל על אפס כדי שזה יעבוד לפי דעתי, לא? כן, גם אין לי גובה. מה, אתה מנסה ללחוץ על הגלגלים? הוא פותח גלגלים. מסכן, 170 קשר. בשנייה שהוא עושה פלר הוא מת. מה, איזה היסטוריה עכשיו, ככה ללחוץ. בוא נראה. או, אתה יודע, לאסוף אותו עם... יואו, עם גלגלים, איזה יופי. לאסוף אותו עם שפחטל, זה מה שיקרה. לא, יצליח. יצליח כמה. נו, הנה, הוא בפלר יפה. האמת, נראה יפה יפה. אוי, וואי. וואי. יואו. יופי, אני מפחד. שלח טילים. שלח טילים. זו. מה? הוא קפץ עבור. מי בלט? הולך לתת לו את זה. ריף, אתה מגיבה. היה כזה, אתה אין לי הגעים. איג'קט. עוד לא, לא ככה. עכשיו איג'קט. מושלם.